שלום חברות וחברים, אני גלעד ואני כאן כדי לזכור את הוואוי Mate S. בואו נתחיל. מבחינת האריזה, וואוי הבינה כנראה שמבחינת האיכות של מכשיר פרימיום צריך להגיע גם אריזת פרימיום. לכן היא כנראה יצרה פה את המוצר של אריזה מאוד סולידית עם פס זהב, להראות שאם המכשיר פרימיום צריך גם להיות טוב בדברים הקטנים. בואו נתחיל. לוגו קטן בזהב של וואוי. כשאנחנו פותחים את המכשיר, מה שאנחנו מקבלים לפני הכל זה חוברת קטנה של טיפים עם כל האפשרויות הייחודיות של המכשיר. אני כאן כדי לעבור על זה בווידאו, כדי לעשות לנו את העבודה קצת יותר קלה, אז בואו נתחיל. מבחינת האריזה, היא כוללת שתי שכבות, אריזה גדולה שיש כאן מקום לשים את כל הדברים. אני חושב שמרב היצרניות די שכחו את הקטע הזה שאוזניות בכלל צריכות להגיע עם מכשיר. זה המכשיר המדיה העיקרי שלנו, אנחנו הולכים לרוץ איתו, אנחנו הולכים ברכבת, הולכים ברחוב, מדברים, מה נעשה? נקנה אוזניות פרימיום אחרות? אז פה הם החליטו ממש לפנק אותנו עם אוזניות מאוד איכותיות. יש להם את הנושא של בס מאוד נקי, אני מאוד אוהב לשמוע את המוזיקה, והעניין הייחודי שלדעתי זה הקטע של הסינון קולות הרוח. לצורך העניין, מכירים את זה כשאתם ברכבת, הבן אדם אומר, אני לא שומע אותך, יש רוח, פה וואוי דאגה לדבר הזה. מטען כמובן, והכבל טעינה. יתרון מדהים במטען הזה זה המהירות של הטעינה, עוד מעט נדבר על זה. אבל יש פה איזו הפתעה שמאוד עניינה אותי. הקייס. לא סתם קייס, סמארט קייס. מתי זה זכור לנו שאי פעם קיבלנו קייס עם מכשיר? כנראה שלא הרבה. הסמארט קייס הוא למעשה כשמו כן הוא חכם. כשאני אשים את המכשיר בתוכו ואני אפתח אותו ואסגור אותו, למעשה אני אקבל מצב של סגירה של המכשיר, למעשה מפסק שסוגר אותו, ואז אני רואה במסך הזה תצוגה סלקטיבית של כל הדברים, ומאחורה גישה לחיישן החכם, עוד מעט נדבר עליו. נתחיל בעיצוב. הבשורה של וואוי היא יחידת אלומיניום אחת, רציפה, ללא כימורים, ללא שום דבר שמפריע לנו לאחוז אותו בידיים בצורה מושלמת. המכשיר מאוד מאוד דק, הוא נכנס בקלות לכיס. העובי שלו הוא 7.2 מילימטר בחלק העבה ביותר שלו, ו-2.65 בדק ביותר. זה משהו שמאוד קל לאחוז. אני מאוד אוהב שהמכשיר שלי נתפס טוב ביד, כמובן שלא יחליק. נושא ההבטחה זה נושא שחשוב לכולנו. בדרך כלל כל ההודעות וואטסאפ שלנו, הסיסמאות שלנו, אנשי הקשר, המידע הסודי שאנחנו רוצים שישאר רק לנו, נמצא במכשיר. אנחנו מגינים עליו באמצעות קוד סודי, רק שעם הזמן זה משהו שמאוד מאוד מתיש אותנו, כל פעם להקיש את הקוד הסודי. בשביל זה נולדו החיישנים הביומטריים, שברוב המכשירים נמצאים בחלק הקדמי, התחתון, מקום שהוא לא כל כך נוח. וואוי הפתיע ושם אותו במקום מאוד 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 נוח, בחלק האחורי. אבל ההפתעה הגדולה זה במהירות. אני תמיד הייתי מותש מהנושא הזה, שאני כל פעם נוגע במכשיר, אם זה פותח, לא פותח. פה מדובר פה על חיישן הכי מהיר שראינו, ויש לו עוד פונקציות. הפונקציה העיקרית שלו זה הנושא של דפדוף בין גלריות של תמונות, שליפה של מרכז ההתראות, וכן, הפתעה מעניינת, צילום הסלפי. בפעם הבאה שנצלם את הסלפי כנראה נעשה ככה. ואם כבר סלפי, אז ב8 מגה פיקסל עם פלאש מובנה, לא אפליקציה, פלאש מובנה. הפתעה מדהימה במכשיר הזה. כל המכשירים היום כוללים מצלמה קדמית, אבל המצלמה באיכות כזאת ועוד עם פלאש קדמי. אני לא מדבר על אחורי, פלאש קדמי נוסף, שנוכל לצלם את עצמנו בכל תנאי תאורה, גם אם זה תנאי תאורה נמוכים, זה משהו שאמור להיות must בכל המכשירים. ה-Mate S, הפתעת. למכשיר מצלמת 13 מגה פיקסל, מוגנת בזכוכית ספיר להגנה מפני שריטות, נפילות או כל דבר אחר. היתרון של המצלמה העיקרית היא בחיישן שלו. כאשר רוב המצלמות, גם המקצועיות ביותר, כוללות חיישן של Red, Green, Blue, החיישן פה כולל ממד רביעי של White, RGBW. כשאנחנו מצלמים בתנאי תאורה נמוכים, אנחנו נרצה לקלוט את כל הצבעים, לקבל את הצבעים הכי חמים, בשביל זה החיישן הזה. ה-Mate S כולל מסך AMOLED Full HD בגודל 5.5 אינץ' ובצפיפות של 1920 על 1080. המסך מחוזק בזכוכית גורילה גלאס 4, הגנה מפני שריטות וכל דבר אחר. וואוי הבינה שכדי לפרוץ עם מעבד ייחודי משלה, הביצועים צריכים להיות בהתאם. לכן שילבה במכשיר מעבד 8 ליבות במהירות 2.2, מהר במיוחד מסדרת iSilicon, והביצועים מדהימים. ה-Mate S מגיע עם 32 ג'יגה, כאשר שאר המכשירים בדרך כלל מגיעים עם 16 ג'יגה. בנוסף, קיימת אפשרות הרחבה של 128 ג'יגה, וזיכרון עבודה של 3 ג'יגה בברירת מחדל.
מבחינת הסוללה, בהתחלה הייתי מעט סקפטי. בעובי כזה, איזה סוללה אפשר להכניס? אז זה 2700 מילי אמפר מאוד הפתיע אותי. הסוללה מחזיקה בקלות יום שלם ויותר. כנראה שזה הודות לממשק שלהם. דבר ראשון, המכשיר יושב על אנדרואיד לוליפופ 5.1 וממשק ייחודי של וואוי של אמושן 3.1. ואם כבר נהנינו מיום שלם של סוללה, המייט S נהנה מיכולת טעינה מהירה. דבר מרשים במיוחד. ב10 דקות טעינה אנחנו נקבל שעתיים שלמות של שיחה. ולבסוף, אסור לנו לשכוח שזה טלפון. המייט S כולל 3 מיקרופונים, המסוגלים להתמקד על כיוון מסוים, למזער רעשי רקע ולאיכות שיחה ברורה יותר. לסיכום חברים, בגזרת מכשירי הפרימיום, המייט S נותן את התמורה הכי טובה במחיר.